שבת. אוטוטו עוזבים את תל אביב לשבוע אחד. הכל יסתדר, תאמינו לי, הלב שלנו פתוח, ואנחנו מניחים את כל האגו בצד. אתם מחויבים להגיע לכיכר גורן. וואו, איך התגעגענו לכיכר גורן, חברים. ואנחנו נפגשים בהבימה בשמונה בערב, בכוח הכי גדול שלנו. לאן אנחנו הולכים? מישהו יודע? זה נכון, יש את הדבר הזה. הנה, מה אני צריך להתעסק באמת? סליחה רגע, יורים עם טוטו באוטו ביאנקי, זה שווה דיון. לא, זה יש להגיד את השניים אוחזים בתלית, אז יש את השניים מדשדשים... שניים אוחזים בחתול מת. לא, זה שניים מדשדשים בשלולי. אני אגיד לך מה. זה כולה. זה כאילו יש גביעה של חתול וכל אחד רוצה את חלק. למה באמת אין לי אמפתיה כלפי מני נפתלי, שהוא בעיניי הצד החלש יותר פה בזוגיות הזו? משום ששניהם לא באמת מונעים מהאינטרס של הרדיפה אחר תואר המידות ועלק המרדף אחרי השחיתות. זה פשוט האינטרס שלו, זה נקמה אישית, כי לא נתנו לא, לו... לא, אגו גם, הוא נהנה מזה. זה אותו דבר, נקמה אישית, כי לא נתנו לו גביעות, וזה רוצה להיות חבר כנסת, אז האינטרס לא משותף. אני נפתח אישית אליו? שהוא לא ראה את הפטריוטים, הוא היה רואה את הפטריוטים ערב ערב, הוא היה מבין שאלדד יניב עושה עליו תרגיל. מה כל כך היה מסובך? למה לקחנו ארבעה חודשים או חמישה חודשים לקנות את הדבר הזה? ביום הראשון הייתי אסביר לו. לא, איתן, תשמע, רגע. ביתי בת השנתיים שאלה אותי לפני שבוע, אמא, את חושבת שיש לאלדד יניב סיכוי? לא באמת צריך לצפות הפטריוטים בשביל לדעת את השאיפות הפוליטיות שלו. עירית! תשמע, לפני, בוא ניתן כבוד לשני האנשים האלה. לפני שאלדד יניב הצטרף למחאה, הם שתפו בכל הכוח שלו, אז מני נפתלי עמד מסכן ומלל בפתח תקווה, פחות או יותר בקרבת ביתו של היועץ המשפטי לממשלה. היה שם איזה, כמה, 30 שבועות, איזה שבעה חודשים עמד שם לבד. כן, הוא אגב, הוא מחל לקיחת אקדחו, שהוא טען שזה בגלל סיפורי ביבי. אני יודע שזה לא בגלל סיפורי ביבי, בגלל מקרה אחר. זאת הייתה הפגנה שלא היו מדווחים בכל מהדורת חדשות מה קורה בה. אז בוא נגיד שגם היה לו מה ליהנות מהדבר הזה. אבל השניים האלה, זה כל אחד בא עם הקטע שלו. האנשים שאשכרה יוצאים מהבית, מיטב אשכנזינו, ועושים מלאכת יד של שלטים אוויליים לחלוטין, של נהנתניהו ושרה עם עין בסוף, וכל מי שהם מהנורא הזה, תשמע, זה כבר סיפור אחר. אם אפילו הקורדי כבר הבין שהאשכנזי כל מה שרוצה זה להיות חבר כנסת, אז מתי כל האשכנזים יפגינו בזה? סתם, אני חולה על מני נפתלי, דרך אגב אני בעדו. נורא מבוגרים בינו לבין... בריב בינו, לא בריב בינו. לא, אני אגיד לך, לא, אני אסביר לך. אני, אם אני מחר, חס וחלילה, או למרבה המזל נפטר, 80% מהאנשים בלוויה שלי נראים כמו מני נפתלי, לא כמו אלדד יניב. ולכן אני בעדו. אבל הוא עבד עליו, הוא עבד עליו. כי כל האשכנזים יבואו לרוטשילד, הוא יישאר כמו שירית אמרה. הוא יבוא לפתח תקווה, מי הם יבואו עד... פתח תקווה אחריו? הרבה יותר מ-80%. תודה רבה. כמה היו איתו בפתח תקווה? לא, היא דיברה על הלוויה. לא, דיברתי על הלוויה. איך את מיליון? תקשיבי, זה האמת שעכשיו אני באמת. עד עכשיו סתם נגעלתי באייטם. עכשיו אני עצוב. אני לא רוצה בכלל לחשוב על אפשרות כזאת. ארי, יחיה. לא, אני מאחלת. אה, אני כבר לא מותר. בדיוק, סתם. זה מביא מזל טוב. אבל דרך אגב...